טוב, אז אני חוזרת עכשיו מחופשה מהממת ומטורפת בבודפסט, 5 ימים. אני באמת ככה חיפשתי לנקות את הראש, וקיבלתי גם אה, חופשה מושלמת, גם ניקיתי את הראש, גם אטרקציות מגוונות, גם חברה מקסימה. אני גם חיפשתי קבוצה ולא לטוס לבד. גם יעדים מהממים, גם קברי צדיקים, גם רוחניות, ועל הכל הייתה אחראית ברכי כהן, שהיא אישה פשוט מהממת ונדירה ומתחשבת ורגועה, והכל היא עושה עם חיוך, והיא עושה אווירה טובה, ויש מלא שפע, היא תמיד מביאה פינוקים, והיא לא חוסכת עלייך, לא בכסף ולא באטרקציות ולא בתשומת לב. היא תמיד דואגת לך שתאכלי טוב ושתשני טוב ושתרגישי טוב ושתהני. ובאמת באמת באמת, אם את מתלבטת, ברכי זאת הכתובת. ברכי זאת הכתובת, ויש למי לפנות תמיד אם חסר לך משהו, אם את צריכה משהו, והכל בחיוך, ואת תרגישי ממש טוב. והחופשה הזאת ממש הייתה שווה כל שקל. תקשיבי לי, את לא תתחרטי, תיסעי עם ברכי. תהני.